פרשת השבוע, שבת הזאת, אנחנו נקרא פרשת וירא. וירא אליו אדוני באלוני ממרא, והוא יושב פתח האוהל כחום היום. וישא עיניו היה, והנה שלושה אנשים ניצבים עליו. וירוץ לקראתם מפתח האוהל, וישתחו ארצה. ויאמר אדוני, אם נמצאתי חן בעיניך, אל נא תעבור מעל עבדך. יוקחנה מעט מים ורחצו רגליכם ושענו תחת העץ והכחפת לחם וסעדו לבכם אחר תעבורו כי על כן עברתם על עבדכם. ויאמרו כן תעשה כאשר דיברת. וימהר אברהם אוהל הנסרה ויאמר מהרי שלא שים קמח סולת לושי ועשי עוגות. ואל הבקר רץ אברהם ויקח בן בקר אח וטוב ויתן אל הנער וימהר לעשות אותו. ויקח חמאה וחלב ובן הבקר אשר עשה ויתן לפניהם והוא עומד עליהם תחת העץ ויאכלו. ויאמרו אליו, ויסר אשתך, ויאמר הנה והאוהל, ויאמר שוב ושוב אליך כעת חיה, והנה בן לשרה אשתך. ושרה שומעת פתח האוהל, והוא אחריו. ואברהם ושרה זקנים באים בימים, חדל להיות לשרה עורך כנשים. ותצחק שרה בקרבה לאמור, חרב אל אותי הייתה לידנה, ואדוני זקן. ויאמר אדוני אל אברהם, למה זה צחקה שרה לאמור, אף אמנם מלד ואני זקנתי, היפלא מאדוני דבר, למועד אשוב אליך כעת חיה, ושרה בן. רבותיי, כל מילה פה מעוררת בצמרמורת. אם הייתי ממשיך לקרוא זה עוד צמרמורות, הפרשה הזו מלאה, מלאה, מלאה בנפלאותיו של אברהם אבינו. אבינו הגדול, האדם הגדול בענקים, שכל אחד שמזכיר את השם הזה צריך להתגעגע ולחשוף. מתי יגיעו מעשיי למעשי אבותיי? אדמו"ר מקוצק עליו השלום אומר, מתי יגיעו מעשיי? מי יכול להגיע למעשים שלהם? מתי יגיעו? מתי המעשים שלי לפחות יגעו במעשים שלהם? איזה נגיעה? ככה נגעת. קצת, איזה נגיעה? לא, אל תגיע. נגיעה. לפחות נגע. מתי יגיעו מעשיי? רבותיי, הסתכל על הענק הזה. אדם עם עקרונות. אדם עם מעוף. אדם עם אחריות לא כלפי עצמו, רק אלא כלפי העולם כולו, ממש מרגיש כאילו העולם שלו. וכך צריך האדם להרגיש. להרגיש אחריות לא רק על עצמו, כלפי העולם כולו. וחז"ל לימדו אותנו, שאדם שיכול למחות באנשי ביתו, ולא מחה, נתפס על אנשי ביתו. למה לא מחית בהם? למה לא עוררת אותם בתשובה? ואדם שיכול למחות באנשי עירו, יתפס על אנשי עירו. והגמרא מספר, מסכת שבת. אמרו עליה על פרתו של רבי אלעזר בן עזריה שהייתה יוצאת ברצועה שבין קרניה בשבת שלא ברצון חכמים. זה לשון המשנה. רבי אלעזר בן עזריה תנה נותן לפרה שלו לצאת בשבת עם רצועה בין קרניה שזה בעיה של איסור של מסעוי על גבי בהמה בשבת? הגמרא שואלת, מה? וכי פרה אחת הייתה לו לרבי אלעזר בן עזריה ועלו 12,000 עגלים. הוא היה עשיר גדול. 12 תלייסר, סליחה, תלייסר אלף איגלה, 13,000 עגלים היה מעשר רבי אלעזר בן עזריה בשנה. זאת אומרת, כל שנה היו נולדים לו 130,000 עגלים. שמעתם את המספר? המעשרות שלו זה היה 13,000 עגלים. שמרת הגמרא, אז מה אתה אומר פרתו? מה שמעה לו פרה אחת? אז איך אתה אומר פרתו של רבי אלעזר? לא יכול להיות. אלא עונה הגמרא, לא שלו הייתה, אלא של שכנתו הייתה. אז מה אתה רוצה ממנו? ומתוך שהייתה שכנתו ולא מחבא, קראו את זה על שמו כאילו זה הוא עשה. מה? ראית מישהו עושה עבירה ואתה לא אומר לו כלום? זה כאילו אתה. מי שיכול למחות באנשי עירו ואין לו מוחה, נתפס על כל אנשי עירו. על מדינתו, מדינתו. על כל העולם, נתפס על כל העולם כולו. מרן הרב עובדיה עליו השלום, זכותי הגן בכל ישראל, שאנחנו עדיין צמודים להילולה של הענק והענקים הזה. למטאור הזה שהיה בדור שלנו, ראש כל בני הגולה. האבא של הדור. אין דברים כאלה, אין דברים כאלה, אין. רק להזכיר את השם שלו צריך לרעוד. הבן שלו רואה אותו, הוא עושה וידוי. בסליחות, ביום הכיפורים. ביטלנו תורתך ימים ולילות. בוכה. אבא, אתה בוכה, ביטלנו תורתך ימים ולילות. אתה לא זז. אתה צריך לריב איתך לקום מהספר, אתה רץ לספר, אתה צריך לתלוש אותך מהספר, שתאכל, שתשתה, שתישן, שתשמור על הבריאות שלך. אמר לו, נכון בני, אתה צודק, אבל מה עם כל הדור?
מה יגידו לי בשמיים על הילדים שלא יודעים לקרוא קריאת שמע? יגידו שזה אני השם, אתה יכלת למחות ולא עשית, אולי אני לא עשיתי מספיק, על זה אני בוכה. אתם שמעתם אחריות של בן אדם? מי חשב על זה? מה קרה לך? אתה יודע מה אני עושה? אני הולך עם עסוקים. הוא אף פעם לא חשב שהוא עשה מספיק. אתם מבינים על מה אני מדבר? ואנחנו? מה קרה לך? הנחתי תפילין לפני שבועיים. רציני. הייתי בהשכרה, אכלתי דג, ברכתי שהכל, העליתי את הנשמה שלו. איזה ילד, נראה לי קברת אותו. ברוך אתה, אומרים ג'ובו. אני רואה אנשים בהשכרות, רק שהשם יעזור לי. לילוי נשמעת, לילוי בתנת, אני לא יודע בדיוק למה זה בא. בורקס, ברוך אתה אשר במזון. עכשיו הבורקס בפה שלו, כל פה שלו מעלה עכשיו, זה הולך עם ביצה. ברוך אתה אשר כל יום יום. הוא מגיד לי, מה זה? ככה מברכים ברכה עם אוכל בפה? שולחן ערוך פורש, אסור לברך עם אוכל בפה, שנאמר, אימה לפי תהילתך. הפה שלך צריך להיות מהתהילה שלך, שחו מלא ולא יהיה אוכל בפיך. אפילו פירורים כתוב שראוי להקפיד שלא יישארו. טוב! אבל לפחות לא... זה מעלה נפטרי? זה יכול אולי לקבור אותה. אנשים באים, מה העניינים? מה העניינים, חבר'ה? יש לנו אחריות עצמית, אחריות סביבתית. מה קורה כאן? אנחנו באמת עירים למציאות שלנו, יש לנו אכפתיות. זה כל כך כואב. שיש לכל אחד מהיושבים פה כוח להביא עוד אחד. כל אנשים להביא עוד אחת. רבותיי, אם היינו עובדים, היינו מצליחים לחזק מה שאנחנו עושים עוד פי כמה וכמה. אני אומר לכם את האמת, יש הרבה מה ללמוד מהשמאלנים, על העקביות ועל על הטירוף שהם מוחזים בשטויות שלהם, אבל הם עושים את השקר שלהם בשיא האמת. ואנחנו באמת נמצאים, אבל עובדים את הקדוש ברוך הוא לצערנו הרבה פעמים בשקר. צריך להתעורר על החיים שלנו. מה זה לראות שיש יהודי לא מניח תפילין ואתה יושב בשקט? מה זה לראות שיש יהודים עדיין לא מכירים מה זה שבת, מה זה השם? ילדים הולכים לבית ספר, 1.5 מיליון ילדים לא מזה משמע ישראל. חנכים אותם על ברכי הכפירה, על ברכי התינופת שמלמדים ילדים כן, יש אבא ואבא ואמא ואמא, וגבר עם גבר ואישה עם אישה אישה שהתחתנה עם כלב, ואישה שהתחתנה עם דולפין, ו... פשוט מזעזע. ואנחנו עוברים בסדר היום, הם עובדים את השטויות שלהם בשיא האמת, זה פשוט לא להאמין. באיזה חירוף הם נלחמים בדת, כאילו זה שונא שלהם. הלוואי שאנחנו היינו באמת עושים את הכל כדי להחזיר בנים הביתה. אנחנו לא עושים את זה. תדעו לכם, אנחנו לא עושים את זה. אנחנו עושים, אבל לא מספיק. הגמרא, המסכת כתובות. מספרת על מי זה היה? הקדימון בן גוריון, כמדומני זה היה עליו, בנציצית הקסת נקדימון בן גוריון וקל בסבוע. והגמרא מספרת על ביתו של נקדימון בן גוריון, כמדומני, מי זה הייתה? בת של מי הייתה? לא, זה הבת שלו הייתה, שמצאו אותה מלקטת בין הגללים של בהמה, ורבי יוחנן אמר, ראיתי אותה, את זאתי שכתובתה הייתה, אני חתמתי על הכתובה שלה 1,000 דינרי זהב. מה זה 1,000? 1,000,000 דינרים. והיום אני רואה אותה מלקטת מתחת גללי בהמה. אתם שומעים מה שזה? והגמרא אומרת, איך זה קרה לו? אומרת הגמרא, הוא לא נתן צדקה. הגמרא מוכיחה שהוא כן נתן צדקה. אומרת הגמרא, כן, הוא נתן. אבל כדבעל אלה מהעבד לא עבד. מה שהוא יכל לעשות הוא לא עשה מספיק. הוא עשה, אבל לא מספיק. אתם מבינים תביעה? זאת אומרת שאם אני עושה, זה טוב. אבל אתה יכול לעשות יותר, גם על זה אתה נתבע. אז למה אנחנו לא עושים מספיק? רבותיי, אברהם אבינו אף פעם לא אמר מספיק. הוא חולה. הוא במיטה, הוא ביום 30 למילתו, ברולם בא לבקר אותו, חמה מן ארתיקה, כל התירוצים. אבל הוא יושב פתח אוהל כי הוא מרגיש שהוא לא עשה מספיק. אם אני יום אחד לא הצלחתי, תקשיבו טוב, מרן הרב עובדיה, אני אומר לכם, שמעתי את הסיפור הזה, התעלפתי. מי סיפר את זה? הבן שלו? כמדומני שזה היה הבן שלו, אחד הבנים. הוא אומר ככה, יום אחד, איזה סיפור הזה, אני חייב לזכר בזה, כמדומני זה היה רב אריה דרעי. הוא אומר ככה, יום אחד היה איזה, עשו ערב גדול באולם ספורט של איזה 12,000 אנשים, והזמינו את מרן הרב עובדיה,
והוא היה צריך להגיע בערב, והרב כן יודע שהיום בערב יש לו את זה. פתאום באמצע, ככה לפני הערב מצלצלים, אמרו שזה ביטל בגלל בעיה ביטחונית, ביטלו את העסק. הוא אומר, היית צריך לראות את הרב באיזה צע. יו, מה אני אעשה עכשיו? הוא לא הבין מה הרב אומר. מה אתה עושה? תראה חדשות. מה הרב עושה? לומד תורה, מה אתה עושה? תראה סרט הערבי? הרב יושב לומד תורה, הרב שואל מה אני אעשה? הוא אומר, הרב, לא הבנתי. אמר לי, תגיד לי, אני הייתי היום צריך זכות את הרבים, אני לא אלך? תצלצל פה בתי כנסת, תשאל את הגבאי מי מוכן לקבל אותי, שאני אתן שיעור בין מנחה לערבית. מי מוכן לקבל את הרב עובדיה? שמעתם איך הוא מדבר? תגיד לו שיעשה לי חסד לגבאי שאני אבוא. הוא קיבל לך... הרב, מה? תתקשר. הוא נתן לו איזה טלפון של גבאי בירושלים, אמר לו, שלום, זה הרב עובדיה, תגיד לי, אני יכול, אתה יכול לתת לי שאני אבוא שיעור בין... מה? הרב עובדיה נסע לשם, נתן שיעור בין מיכל לערבית, ואמר לגבאי, לרב הרי דרך, עכשיו אני רגוע. עכשיו אני יכול ללכת ללמוד. אתם שומעים על מה אני מדבר? זה מטורף. זה אדם שחי, נושם, איברים, נושם, עובר לו דם בתוך הגוף, זיכוי רבים, זיכוי רבים, זיכוי רבים, זיכוי רבים, זיכוי רבים, זיכוי רבים. ראשי תיבות זר. יכול להיות. בתוך הבטן שלך זה צריך להיות. בואי נע, איך יכול להיות שאני עובר עליי יום ולא עשיתי את זה? זה היה הרב. רבותיי, זה היה משנת חייו של הרב. משנתו של הרב הייתה זיכוי רבים. כל הברך שהיה בא אליו. בקש ברכה, בקש זה. מה אתה עושה בעיר שלך? אתה עושה שיעורים? איזה שיעורים? אתה עושה שיעורים. אין אחד שהרב לא מדבר איתו על זה. ברם אבינו נתן לנו מסלול. תהילך בעקבי הצון. תסתכל איך היו מתנהגים מעבוד ותבין איך צריך להיראות בן אדם. אחריות לאומית אנשים מדברים איתי היום. יהיה לך אחריות לאומית. אם הייתה לך אחריות לאומית אמיתית, לאומית, איזה אומה אנחנו? מה, אנחנו אומה ככל האומות? בית ישראל, ככל הגויים? לא. אתה... הוא נתן לך השם אלוקיך העליון על כל גוי הארץ. אתה לא רק יהודי, אתה לא רק אומה, אתה 60 הם המלאכות ו-80 פילגשים, בעלמות אין מספר, אחת תיונתי תמתי. אתה אחד ושמחה אחד, ומקרחה ישראל גוי אחד. בנה אתם עשיתם אותי חטיבה אחת בעולם, ואני חושבת לך חטיבה אחת בעולם. הלו, אתה לא עוד עם, אתה העם. אתה אמור להיות אור לגויים בית ישראל. אז מה? איך אני מאיר לגויים אם אני עדיין לא ירתי אפילו לעצמי ולא לשכני? אחריות! רבותיי, להרגיש אחריות! אני אספר לכם סיפור. סיפרתי להם את זה בשבת מרן בשכונה. אני יש לי בשבת שיעור גדול, בן פורת יוסף מאות אנשים, ובשבת מרן ביקשו ממני בבית כנסת הגדול, יש לי את הבית כנסת שלי, שבית כנסת הגדול של השכונה, גדול, ענק, מכיל 300 איש, אמרו לי, תעשה טובה, רב, שבת הזאת ארגנו כמה רבנים שיגיעו, אבל אנחנו לא בטוחים שאנשים יגיעו, כי באים לשיעור שלך, אז תעשה את השיעור אצלנו, ואז יוכלו גם אצלנו לבוא, ויש שיעור גדול. תראה, למה לא? סליחה רבה. באתי לשם, רבותיי, בית כנסת בן פורת יוסף באמת היה מפוצץ. אז אחד הדברים שסיפרתי להם זה על מסירות נפש ועל זיכוי רבים. היה רב אחד, קראו לו הרב פלוך. הוא היה ברמת גן. הוא נפטר, עליו השלום. הוא היה מזכה את הרבים מאוד. היה לוקח נערים ולומד איתם גמרא, חילוני. ונותן להם מוסר, ולאט לאט ככה מעלות אותם על הדרך, והם נכנסים לשיעור. בדרך כלל היו מגיעים 8, 10, 12. לילה אחד הוא בא, הגיע רק בחור אחד. יושב. יושבים מחכים שיגיעו עוד. עוברת 10 דקות, 15 דקות. הרב לומד בינתיים בעצמו, 30 דקות. הוא אומר לרב, הרב, מחילה, אני פה. תן לי שיעור. צריכים ציבור. בוא נלך ביחד לחפש בחוץ. עושים סיבוב, אין, כמו אצל אברהם, מבינו, אין אף אחד ברחוב. אמר לו, טוב, עוברים לשלב הבא, תוכנית 2, דופקים דלתות. מה דופקים דלתות, רמת גן, דפוק בדלת, יצא לך כלב, יאכל אותך. ירקו לך בפנים, פו, ידוסים, תצאו לנו מהחיים, מה אתה? אמר לו, בוא, זיכוי רבים, אתה השתגעת? אתה התקשיבו טוב. מי מספר את הסיפור הזה? בעל המעשה, בהלוויה של הרב.
דופקים דלת ראשונה. לא עונים. אומר לו, הרב, בוא נלך. לא נעים, אתה דופק. לא עונים, אין אף אחד. אומר לו, אין אף אחד, מה אתה פחד לדפוק? אומר לו, הרב, יצא מישהו עם לום עכשיו. לא עונים. עוד פעם! הרב! פתאום הוא שומע צעדים. קלק, קלק, קלק. דלת נפתחת. בן אדם פותח את הדלת, חיוור כמו סין, לבן. מה קרה לך, אדוני? אני הולך ליפול. אני הולך ליפול. שמו לו כיסא, נתנו לו, אמרו לו, מה קרה לך? אבל מה קרה לי? שאלתי את השם שאלה והוא ענה לי. זה כנראה מחפוף, זה אולי לקח איזה סם, דפק לו את הגולגולת. זה לקח, שאלת את השם שאלה והוא ענה לי. אמר להם, בואו תראו, אותי תקשיבו טוב. הוא לוקח אותם לחדר שינה ומראה להם חבל. אומר להם, עכשיו בדיוק כשבאתם עמדתי על הכיסא לתלות, הוא הולך לתלות עצמו, לאבד עצמו לדעת. אומר, אמרתי לקדוש ברוך הוא לפני זה, תשמע, הוא הולך לעשות מה שהוא עושה, אבל אם תראה לי סימן, אז אני יבין שזה לא בסדר. איך שאני זה? אתם דופקים בדלת, אומרים לה, אתה בא לשיעור גמרא? כן, הלכתי לגמרא, לגמור על הכל, וזה גמרא. האיש הזה, רבותיי, נרגע, בא איתם לשיעור, חזר בתשובה, והוא דיבר את הדברים הללו בהלוויה של הרב פלוך, והוא אמר, תראה מה זה. אם הוא לא היה מוסר נפש, הוא היה עכשיו מתנדנד ברוח, והלך יהודי. הוא התחתן, והביא ילדים, והבית שלו בית של תורה. תראו מה זה, זיכוי הרבים, לאן אדם מגיע. מי יכול לתאר בשכל שלו, תגידו לי אתם, מה שנעשה בעולם שלנו? אנחנו הולכים על יעלומים, דורכים עליהם, בועטים בהם והמשיכים ללכת. הלו, הלו, ולוקח נפשות חכם. אשרי, אשרי אותו אדם, רבותיי, שזוכה להבין מה זה המתנה הזאת שקוראים לו נשמה יהודית. אשרי אותו אדם שזוכה לראות את התלמידים שלו, איך הם היו ואיך הם היום. אתם לא מבינים כמה זה ממלא. עזבו את המילוי בעולם הזה, המילוי של העולם הבא. הנצח של אותו האיש. חז"ל אומרים, אנשים אומרים, אני רוצה מישהו שייתן לי ברכה, אני רוצה איזה צדיק גדול. טוב, מה חז"ל אומרים? מה הצדיקים הגדולים אומרים על זה? חז"ל אומרים, אתה רוצה ברכה? אדם שמחזיר אנשים בתשובה, ברכות שלו מתקבלות. מה כתוב? אם תוציא יקר מזולל, כפי תהיה. מה זה תוציא יקר מזולל? אתה מוציא אדם, בני תורה נקראו יקרים, כי התורה נקראת יקריים מפניניים, או בני תורה נקראים יקרים. למה נקראים יקרים? כי הם עוסקים בתורה שהיא יקרה. אם תוציא יקר, הלכת, לקחת בן אדם והפכת אותו ליקר, לבן תורה. מזולל! אבא שלו זול, משפחה זולה, מתעסקים בשטויות, בהבלים, לא שומרים, לא שבת, לא נדע לו כלום. אומר הקדוש ברוך הוא, כפי תהיה, אתה תהיה כמו הפה שלי, אתה תגזור גזירה, אני אקיים. אם אני אגזור גזירה, רעה חס ושלום, אתה מבטל אותה. שאנשים יבינו. אני לא זוכר, אני בירכתי. אם תוציא יקר מזולל כפי תהיה, סתבין, מה המעלה של מזכה רבים? מה המעלה של אדם שזוכה? ומזכה רבים, רבותיי, זה לא אני. לא, לא, רב מחזיר בתשובה, עזוב את זה, זה ודאי. אבל גם אתה, הצלחת להביא יהודי אחד לשיעור חזק ולך בתשובה, יש לך מעלה. אז למה אנחנו רדומים? זה אני שואל, אברהם אבינו ידע את זה. ואם אברהם ידע, גם אני יודע וגם אתה יודע. כי האבות הקדושים העבירו לנו בירושה את אותם הרגשות גדולות ועצומות, לדעת להכיר את מי שאמר והיה העולם, לדעת להתקרב, לדעת לקרב, לדעת למסור נפש עבור המצוות, עבור כל דבר שקשור לקדושה. כמה יהודים אתם מכירים שביום כיפור, אף על פי שכל השנה הם לא נמצאים בבית הכנסת, שמזילים דמעה, שליבם פתאום נשבר בקרבם, שפתאום יש להם איזה ערעור תשובה רציני והם חוזרים הביתה אחרים? אתם יודעים איפה הבעיה נמצאת? נכון, היה לו את זה יום אחד, היה לו יומיים, אבל אין מישהו שימשיך את זה. אתם יודעים שהרבה אנשים שהלכו לסמינרים, אם לא היה להם טיפול המשך, בא לשכונה פתאום עם כיפה, יש לו אורות, לאט לאט נכווים לו האורות, והכיפה חוזרת לאורות והכל נעלם. המיוחד שלנו, רבותיי, שהשיעור כל יום שלישי פה זה טיפול המשך לכל החיים. כל שבוע אתה בא, מקבל זריקה, נגד קורונה, קרנה, חרטה, בא, הולך הביתה, חוזר בריא.
אתה הבנת את זה? ברחוב יש קורונה. אתם יודעים מה זה קורונה? יש ברחוב קורונה, הכל מקרה. מקרה, מקרה, זה מקרה. אין מקרה, משוגע. יש בעל הבית, יש מישהו שמזיז חוטי. אף אחד לא עובר סתם את הכביש ונדרס. רגלו ידיעין לשינון הרבין ליום הדין, לאתר דין מתבעין יתת אמן מובילין את הגמרא מסכת סוכה. הרגליים של האדם חתמו ערבות, אדוני, ביום שהוא צריך למות, יקחו אותו בדיוק לנקודה שהוא צריך למות. הוא צריך למות לכדור פורח, הוא יעלה לכדור פורח, הוא צריך לפול מהגג, הוא יעלה אותו לגג. אין דברים, אין סתם. וואה, קרה, חבל שהוא עלה. אתה מבלבל את המוח, לא לוקחים אותו שם, לוקחים אותו במקום אחר. מי צריך למות, ימות, לא יעזור לאף אחד שום דבר. הגמרא מספרת, שלמה המלך. שלמה המלך פגש יום אחד את מלאך המוות עצוב. מה איתך? דיקי. מלאך המוות ודיקי? מה קרה? אין עבודה? לא, אין עבודה. אמר לו, מה קרה? איך יש לך פה שתי עבדים? אני לא יכול לקחת אותם. לא יכול לקחת אותם. אני צריך לקחת אותם, אבל לא יכול. הם נמצאים פה. מה עשה שלמה המלך? אמר, הוא, אני אציל אותם. אמר להם, בואו מהר. יש עיר ששם אף פעם לא מתים. הוא אומר, שם לא משקרים. כשלא משקרים, לא מתים. זה היה עיר שלא מתים בה. קראו לעיר הזאת קושטה. קושטה בארמית זה אמת. אמר להם, תברחו מהר לקושטה שמלאך המוות לא יוכל לתפוס אתכם. אלה ברחו לשם, איך שהגיעו לשערי העיר קושטה, שתיהם נפלו, מתו. מחרת שלמה המלך פוגש מלאך המוות, רואה אותו יושב רגל רגל, עושה עיגולים, אוכל שוקולד קליק. אמר, מה? מה אתה מבסוט היום? אמר לו, תודה רבה, אחוי. הם היו צריכים למות בשערי העיר קושטה. הם היו פה. שלחת לי אותם בול למקום. תודה רבה לך. אפשר לברוח מהשם? אפשר. אז כל אחד צריך לדעת שהעולם הזה מלא מקרים, ואנשים קוראים לזה מקרה, ואוי ואבוי, זה עמלק, עמלק אשר קרחה בדרך, מקרה, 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 אבל צריכים לזכור שמקרה זה אותיות רק מהשם, או השם רק כאן. יש כאן בעל הבית שמכתיב את הצעדים. מהשם מצעדי גבר קוננו, השם דריך אותך בדיוק לאן תגיע, ואין דבר כזה צירוף מקרים, זו המילה הכי כפירתית שיש בעולם הזה. ואין דבר כזה, מילה כזאת שקוראים לו עולם קטן, כי העולם ממש לא קטן. איזה עולם קטן, וואי! אני זרוק אותך במדבר שער, אני רואה מתי תחזור. עולם קטן, אח שלי, שוגע לגמרי. זרוק אותך בתוך האוקיינוס, אני רואה מתי תצא משם. מה זה השטויות האלה? אתם יודעים איזה גודל? נכון שיחסית לכל הגלקסיות הכדור הזה, אבק, אבל הוא ענק. הוא ענק! יש כאן בעל הבית. יש מנהיג לבירה? יש תכלית? יש סיבה למה נולדת, יש סיבה למה אתה מת? יש עולם הבא? יש דין? יש דיין? הלו! את זה אברהם אבינו היה מנחיל לכולם. ולא מעניין אותו מזה שיש לו, אדוני, נכון, יש ברית מילה, יש זה, אבל מה זה פותר? מה, אנשים יישארו גויים, יישארו טיפשים? אני חייב לעבוד! מה זה אין עבודה? אני לא יכול לשבת בשקט. אברהם אבינו לא נרגע. עד שכדי כך שהקדוש ברוך הוא עשה הכל כדי שהוא יישב בשקט, שהוא יוכל לנוח. אז הוציא חמה מן הרתיקה שאנשים לא יצאו ולא ישגעו אותו אורחים. ובא לבקר אותו שיהיה לו גם תשובה. הנה, השם מבקר אותי, אז מה, שהשם בא אליך, אתה צריך ללכת לחפש אורחים? ועם כל זה, שום דבר, גדולה הכנסת אורחים יותר מהקבלת פני שכינה ולמד בזה מאברהם אבינו. הוא עזב את השכינה שהשם בא לבקר אותו, ויראה אליו השם באלוני ממראה. מה אומר רש"י? למה השם בא אליו באלוני ממראה? בא הקדוש ברוך הוא לקיים מצוות ביקור חולים. היה יום שלישי למילתו, בא כשכו, אמר אברהם, מה שלומך? הוא אומר לו, בוא נשמע מחילה. אני יודע שבאת, אבל יש לי פה אורחים, מחילה. מה? גדולה הכנסת אורחים יותר מהגדלת פני שכינה. עד כדי כך. הבן אדם הזה לא עזר לה, כביכול לבורא לא עזר שהוא הוציא חמה מן הרתיקה. הוא בא לבקר אותו. יום שלישי מילתו יש לו תירוץ, אנוס רחמנא פטרי. הוא מחפש איך כן ללכת, לא איך לא ללכת. יש אחד שמחפש תירוץ, איך לא ללכת. יש מישהו שמחפש כל התירוצים, איך כן ללכת. יש אחד מחפש תירוץ, איך לא לקיים את המצוות, אחד מחפש כל הצד הזה כבעולם, איך כן לקיים את המצוות. תירוצים לא חסר, אבל איך אמרו החבר'ה? אם תירוצים לא הולכים למכולת. אחד בא לבעל המכולת, שמע, אין לי כסף, כי סבתא שלי לא באה ולא הביאה לי, והוא לקח. אמרו לו, אדוני, התירוצים יפים. אם אין כסף, אני לא נותן כלום. צריך לשלם.
אני רוצה שאני אתן לך מוצרים שאני שילמתי עליהם, אני אלך הביתה בלי אוכל. או תביא כסף, או תלך, מחילה, אני לא יכול לתת לך כלום. אדם מבוא לעולם הבא עם 8,000 תירוצים. אם ראית גנב, ותירץ עמו, ואם מנעפים חלקך, אומר דוד המלך. אם ראית גנב, ותירץ עמו. כל גנב תירוצו עמו. אתה יודע למה אני גונב? כי... אחרי בשמיים זה לא אוכל. תירוצים לא יעזרו. תירוצים לא יעזרו, אחים שלי. תירוצים לא עוזרים. תירוצים אולי יכולים להרגיע לך את המצפון, אבל ללכת עם זה לחיים זה לא עוזר. אומרים לאדם, תעבוד על המידות שלך. תשמע, אני עצבני, אני זה. תירוצים שלך יפים, אבל זה לא יעזור לך בחיים, אתה תסבול. לא יתחתנו איתך, ואם זאת שתתחתן איתך, היא תשנא אותך, ובני הבית ישנאו אותך. הגמרא אומרת, תהיה גאוותן, ישנאו אותך, בני ביתך. הגמרא אומרת, מאן דיהיר, אפילו האין שבית אלם יקבל. אדם גאוותן, אפילו אנשי ביתו שונאים אותו. אומרים כל הזמן בליבם, מתי ימות ואהבת שמו. לא רוצים לראות את הפנים שלו. גאוותן, שחצן, מדבר בזלזול, מרגיש שכולם חייבים לו הכל, מצווה, צועק, מקלל. גאווה זה אין כל חטא. שורש כל המידות הרעות גאווה. לא יעבוד על עצמו. בסופו של דבר, כולם ישנאו אותו. אדם גאוותן זה אדם טיפש. שורש של גאווה זה טיפשות. מה אתה מתגאה? מה אתה מתגאה? העולם שלו שלך? אתם יודעים, היה פעם, תשמעו עד כמה הגאווה היא טיפשית. אני לא יודע אם צריך משל אחר, כשיש לנו היום את המשל החי הזה, אבל עוד מעט אני אגיע למשל החי הזה. היה פעם איזה מישהו, אמר, איפה המושל של העיר פה? הוא אומר, זה פוי בח שמו, מתי יבוד ועמוד ועבד שמו, רשע, מנובל. אין כללה שלא אינשאללה יקבל צרעת, גרדת, כלבת, שאלת, קורונה, קרנה, גינם שיקבל. כל מישהו שואל, כללות מפה עד הודעה חדשה, כולם שואלים אותו. בסוף הגיע לבית שלו. הוא אומר לו, תגיד לי, זה אתה? אתה השליט של העיר? אתה הפריץ? אתה? הוא אומר, אני. הוא אומר, תגיד לי, מה אתה עושה? בשביל מה אתה צריך את הצרה הזאת? מה לא קרה לך? למה לא? מה אתה? השתגעת? כולם כללים אותך, שונאים אותך, זה שווה לך? הוא אומר, כן, אתה צודק, אבל מה עם הכבוד? איזה כבוד, ימטומטם, אין לך כבוד, שונאים אותך, אבל יש לו כבוד. היום יש לנו את זה חי. בנט, מה אתה צריך את הצרה הזאת? כולם שונאים אותך, רואים שאתה שקרן. מה אתה צריך את ראש ממשלה? מה עם הכבוד? אני ראש ממשלה. איזה כבוד? בזים לך. אין לך סיכוי אחד למיליון לבחר עוד פעם להיות ראש ממשלה, בחיים שלך. אתה לא תהיה, ועד בית לא יעשו אותך. ועד בית הוא לא יקבל, אני מתערב אתכם. ועד בית לא יהיה. מי יראה את האיש הזה? ומה עם הכבוד? איזה כבוד יש לאדם שקרן, שאין מילה אחת שהוא מדבר אמת. תגידו לי אתם. בושה וכלימה. עונה את כל המצביעים שלו, שיקר את כולם. מזעזע. אבל הוא לא מעניין אותנו עכשיו. אני רק נותן דוגמה. רבותיי, תבינו כמה אדם יכול להיות לא נורמלי. בכלל, סתם להיות ראש ממשלה, מי שרוצה להיות ראש ממשלה, אדם לא נורמלי. תגיד לי, חסר לך צרות מעצמך? אתה יודע מה זה התעסק בצרות של כל העולם? אני... חז"ל אומרים, לב מלכים? אי אפשר, אין חקר, אין חקר. אי אפשר להבין מה זה לב מלכים. רש"י אומר למה, יש לו פגישה עם זה, פגישה עם ההוא, על המחיה, ועל הכלכלה, ועל תנובת השדה, לארץ חמדה טובה ורחבה. וואו, פה במת חולים צועקים, מה עם הכסף שלנו? שם צועקים, תגיד לי, מה אתה, איך אתה לומד? איך ראש ממשלה לומד ממתחים? אתה יודע מה התשובה? מה מחזיק אותו? הכבוד. ראש ממשלה. עומד על דוכן הכנסת, אדוני ראש הממשלה, אמרו לי ראש הממשלה. יא, ראש הממשלה, איזה יום שני, חלמתי על זה. אתה לא משתאה, אבן? רמב״ם אומר, אלמלא המשוגעים, העולם לא היה מתקיים. אתם יודעים מה זה משוגעים? אחד יש לו שיגעון לעבוד בעבודה כזאת. תראו לעצמכם שאנשים, הייתה עבודה אחת שאף אחד לא רוצה לעשות אותה. העולם היה מת. השם נותן לזה שיגעון לאהוב את העבודה הזאת. אתה מסתכל, אתה אומר, איך עובד בדבר הזה? זה משוגע לגמרי. והוא עובד בעבודה ההיא. אתה רואה אחד עם סנפלינג עומד למעלה על הבניין צובע. תגיד לי, מה, בגרד לך הגוף? אתה רוצה לפה למטה? אתה רוצה לבוא? הוא זה, אתה רואה אחד למעלה על הצמרת של העץ, עם מסוך שרשרת. תגיד לי, אתה משוגע? היה לי חבר פרסי, עליו השלום. היה לומד איתי.
פה בכולל, אצל הרב טורצ'ין, אח שלו היה צנחן בצבא. אז הוא היה בא הביתה תמיד, הוא היה מקפל את המצנח. מקפל אותו, מסדר אותו. אז אבא שלו היה בא אליו, אומר לו, אבא! פרסים קוראים לבן שלהם אבא. אבא! מגוף שלך מגרד? מה אתה עושה בשמיים? קופס עם איזה בלון, טיפול למטה, תהיה חתיכות. אז הוא היה אומר ככה לאבא שלו, אבא, תדע לך, אני מקפל את המצחים, אתה תבלבל אותי, חוט אחד לא במקום, תדע לך, באמת זה מה שיקרה. סליחה, סליחה. תגיד לי, מגרד לך הגוף. קודם כל נותן לו איזה שיגאון להיות צנחן. הוא מקבל שיגאון. אני רק קרבי. תגיד לי מה קרבי, ילד המשוגע, שב בלילה בשמירות, שמירו לך את העצמות. לא, אני קרבי, אני. השם נתן לו דודה בראש, זה יהיה קרבי. אם לא, מי היה הולך להיות? תגידו לי, מי צריך את הצרות האלה? מצד שני, אתה רואה את ההוא? אני הולך להיות רסר ממטרות, אחי. אני עזוב אותי, תן לי כוון. אני מסתדר איתם יופי, אלה בחורים טובים, מקשיבים, אף פעם הם לא יוצאים על המפקד, לא מכניסים אפילו אחד לכלא. כל הממטרות עד היום שמעו בקולי. יאללה. ההוא נהיה שקמי, יושב בשקם, לא ישיב ידו מבלע. זה לפעמים הכי מצחיק אותי. יש כאלה חילונים באים לדתי. עשית צבא? שירת את המדינה? קודם כל, כן, יותר טוב ממך פי מיליון. אני שומר על המדינה, אני לומד תורה. כן, כן. כן, אלף למטה, אלף למטה. תשאל את החייל, הכי לוחם בעולם, מה הוא מבקש לפני שהוא יוצא לקרב. אתה יודע מה הוא מבקש? תן לי לדבר עם איזה בחור ישיבה. הלו. עמוס! אתה יכול ללמוד להצלחתי שאני אחזור הביתה? מי תלוי במי? הוא בו, הוא בו. נכון, הוא תלוי בו, ודאי. אנחנו מתפללים עליהם. אתה הולך לשמור עליי, אין על החיילים שלנו, השם ישמור אותם. אבל הוא צריך אותו. שהוא ישמור עליו מפה. אלף למטה, זה לומד תורה, מציל את ההוא. אנחנו לא ככל הגויים בית ישראל. התורה מחזיקה אותנו. עומדות היו רגלינו? למה? במלחמה אומרים חז"ל. בשערייך ירושלים, בזכות שערים המצוינים בהלכה, לומדים תורה, מחזיקים את אלה שלו בצבא. מה אתם חושבים שהמצאנו את העולם היום? מה זה התורה שלנו? זה בדיחה? אז הוא הולך לצבא. אז הוא בא אליך ואומר לך, מה אתה עושה בשביל המדינה? והכי מצחיק בדרך כלל שמדברים, מה אתה עשית בצבא? אני? עבר לך על הזמן, מה? הייתי בשקם. מה אתה היית? אני הייתי קלאב, הולך, חוזר. יש כאלה עושים, איך אמרו לי? איך זה נקרא? 8-3, 8-2, 8 ימים בבית, יומיים בצבא, 50-2, 50-1, 100-200, אל תשאל. אני עשיתי צבא, מה עשית? הלכת, כיוונת את הממטרות? מה עשית? כמה אתם מכירים באמת לוחמים? תגידו לי אתם. לא מחפשים לברוח, אח שלי, מה אתה בלבל את המוח? מה אתה משחק אותם? מה אתה בלבל את המוח? שמעת את זה בטלוויזיה? מה אתם בלבלים את השכל? על מי אתם עובדים? תגידו לי אתם. אני יושב עם הבחורים האלה. אללה רב, ספרתי את הימים, מתי אני בורח משם. כאילו כולם באים עכשיו עם איזה רוח, אני הולך לשרת את המדינה. שרת את מי? מי זה המדינה? אולי מישהו יצביע לי מי זה המדינה. המדינה זה בנט. המדינה זה לפיד. המדינה זה הילד שקד, הפרסק, איך קוראים לה? הילד... הילד סרפד. מי זה? תגידו לי אתם. את מי זה? מי זה המדינה? והכי מצחיק, את האמת אומר לכם, את האמת. אפילו אם הייתי היום חלילה בן אדם לא בתורה, לא בתורה, לא הייתי מעיז לשלוח את הילדים שלי לצבא. למה? למה? בילדים שלי ברווזי מטווח? אם יבוא מחבל, אל תירא ישראל. אסור לראות. אם הוא יראה בך, אחרי שתמות, מותר לך לראות בו. ולפני שתמת, אסור לך לראות בו. ואם אתה יורה בו, כבר תראה לו באצבע הקטנה של הרגל שרק תקצוץ לו את הציפורן. צריך לקצוץ לו את המוח שלו, לקצוץ לו. ימח שמו ושם זכרו שהתפוצץ הבטן שהוא יצא משם. ימח שמם ויאבד זכרם, שונאי ישראל, רעים וחטאים, מקבלים כסף מהמדינה. אתמול אחות שלי, תקשיבו טוב, אחותי התקשרה אליי אתמול. הרב, תעשה לי פדיון נפש. בזמן האחרון יש לי בעיות. אמרתי לה, מה קרה עכשיו? הלכתי עם חברה באוטו, עליתי, לא שמה לב שלא, שאני לא נמצאת, נסעה, כמעט עפתי. אומרת לי, אתמול בבוקר, תקשיב אותו, גרה ברעננה, רעננה. 6:30 בבוקר עברתי כביש, ערבים עברו עם אוטו, זרקו לי אבן בכל הכוח, פגעו לי בברך, מזל לא פגעו לה בראש. תראו איפה אנחנו חיים, אנחנו בית משוגעים. עכשיו ברמלה מתחיל למד פעם בלגן. הנה, אחד התלמידים שלי סיפר לי שהוא ירד אתמול עם הילדים שלו לגן, הוא גר ברמלה.
ירד לקחת לו לבית ספר, פתאום עברו זרקו בקבוק תברה לידו עם הילדים שלו על, על מסעית פיצוץ. אומר, הילדים מסכנים, הייתי את הביתה להרגיע אותם שעתיים. אנחנו נמצאים פה בתוך גייס חמישי, אנחנו מטורפים. מי ישמור עלינו? הצבא. הצבא? תראו את השוטרים שהלכו שם, קיבלו מכות רצח. והוציאו את הערבי הזה, בסדר, לא עשה כלום, שחררו אותו. מה אתם חושבים? מה יעשו לו? יש לו את עבאס, הוא שומר עליו. יש לו שם רוטוויילר בתוך הכנסת. מי יכול להתעסק איתו? השם מכר אותנו. השם מכר אותנו. למה? כי אנחנו רדומים. מה שיכול לשמור עלינו זה רב קבותיי, עוד ירא שמיים, עוד בעל תשובה, עוד אחד שיניח תפילין וישמור שבת, עוד אחד יגיע לשיעור תורה, עוד אישה תשמור תארת משפחה, עוד ילד בזכותך, אחר כך המשפחה תגדל והילד ילך לתלמוד תורה במקום ללמוד את השטויות שלהם, את האבלים שלהם, את הכפירה המטורפת שלהם, מה שמחדירים לילדים זה מזל. זה מזעזע, זה מטורף. אז מה? נמשיך לישון. נמשיך לישון. כל אחד ואחד מאיתנו צריך לדעת, רבותיי, אברהם אבינו השאיר לנו מורשת. הוא לא עשה את הדברים לעצמו וזהו. כי ידעתיו. על מה אומר כשוכן אני אוהב את אברהם אבינו? כי ידעתיו. מה זה ידעתיו? הלא בועז מודעתנו. מה זה ידעתיו? אני אוהב אותו. אתה יודע למה אני אוהב את אברהם אבינו כשוכן? למה? למען אשר יצווה את בניו ואת ביתו אחריו ושמרו דרך השם. אברהם לא יספק בעצמו להעביר את המורשת הלאה. לבנים ותלמידים שתלמידיו של ילדיו נקרואים בניו. כמו שכתוב בני הנביאים, כך אומרים חז"ל. מה זה בני הנביאים? או בן של הנביא? התלמידים שלו נקראים בניו. כל בנייך לימודי השם. כל אחד צריך לדעת. אתה מחזק מישהו בתורה, הוא נהיה הבן שלך. כל המלבן את בן חברו תורה כאילו ילדו. שנאמר, שנאמר, ודעתם לבניך ובני בניך, כבר רבי שיחת קידושין, הוא סמיך לי, יום אשר עמדת לפני אדוני אלוהיך בחורב, סמוך, אה? כאילו קיבל תורה עכשיו, בסיני. איפה יש דברים כאלה? תגידו לי, מתנות כאלה. מה? זה לא יסולם בפז. אז אתם שואלים אותי, מה אני אומר פה ביום שלישי? אין הוצאה יותר גדול מזה. למה אני הולך ביום חמישי לאור יהודה? אין הוצאה יותר גדול מזה. למה אני מסתובב? אין הוצאה יותר גדול מזה. אין. אחד זז לו בקופסה משהו, נגמר. כמה בני תורה היום יש? כמה? שחזרו בתשובה מהשיעורים פה, מהשיעורים באור יהודה, מהשיעורים בראש העין, מהשיעורים בקריית אונו, מהשיעורים בפתח תקווה. סיפרתי להם בשבת. אנשים היו באים אליי. שיעורים בשבת, הייתי נותן שיעורים בשבת, לפני הקורונה, עכשיו זה מתחיל, אתם יודעים, להתעורר, מתחילות לבוא נשים. תקופה, לא היה שיעורים, לא היה שיעור, היה בלי נשים בכלל. עכשיו מתחילות לחזור. היו באות בנות לשיעורים. אנשים אמרו לי, אני לא רואה אותם. אמרו לי, הרב, באות לפה בנות בלי צניעות. אנשים בשכונה, בלי צניעות. נראות השם יעזור כאילו בחוף ים. עם טלפון אייפון בכיס מצלצל. הם מצלצל באמצע השיעור, טלפונים. אמרתי להם, ברוך השם שהם באות לפה ולא לחוף הים. אין לכם מושג כמה כאלה היום נסעות לאברכים. אין לכם מושג כמה בנות, רבות בנות עשו חיים. כמה בחורים שהגיעו לשיעורים חילונים גמורים. היום עוסקים בתורה, אברכים, בתים. זה שווה הון תועפות, אין לזה מחיר. אין לזה מחיר. אין לזה מחיר שאנחנו נבין. לכל שכן אם אתה בעצמך מתעורר ומעורר את האחרים, איי, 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 איי. איי, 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 אברהם אבינו, רבותיי, הסוד שלו זה סוד של הצדיקים, אתם יודעים מהו? אומר רבנו משה חיים לוצאתו עליו השלום, בספרו מסילת ישרים, אומר, תראה, תנועת הצדיקים, כך כותב גם רבנו יונה, בשערי תשובה, כתנועת האש המהיר, כל הזמן, ולבקרת צברן, תגידי, מה אתה רץ? טוב, לפחות אתה עושה, אתה פצוע, אתה פטור, לפחות לאט לאט, לא רץ. למה? מידת הזריזות. אומר רבנו, אומר הרמח"ל, רבנו משה חיים לוצאתו עליו השלום בספרו מסילת ישרים, דע לך, אדם שלא ממהר לעשות את המצווה, לאט לאט, עוד מעט, עוד מעט, עוד מעט, ובסוף מפסיד. אומר, וסכנתו קרובה מהצלתו. תראו איזה לשון. מהר. אל תדחה, מצווה הבאה לידך, אל תחמיצנה. מאיפה למדו את המילה הזאת? מצווה בידך, אל תחמיצנה. איפה למדו? ושמרתם את המצות. על מה זה מדובר? שצריך לשמור על המצה. כשעושים מצה, צריך 18 דקות, לא יותר. 18 דקות ועוד שנייה זה כבר חמץ. 18 דקות, בול. צריך זריזות. תראו את המצות איך עושים, זה טיל.
קצת זמן זה מחמיץ. מצה וחמץ, מה ההבדל ביניהם? שנייה. 18 דקות. מצה, 18 ושנייה, חמץ, נראים אותו דבר. נראה מצה, מצה, שני נראים אותו דבר. זה חמץ חייב עליו כרת, זה יוצא מצוות הסדר, חובה בליל הסדר כזה, מצה בליל הסדר. מה מבדיל ביניהם? שנייה אחת. השתאות של שנייה, זהו. מה מבדיל בין גן עדן לגיהנום? חוט השערה. שחיטה. שחיטה. בבהמה, רוב שניים. מה זה רוב שניים? אחד ועוד קצת. רוב שניים. טיפה פחות, טרפה. מקווה. אישה טבלה בו. אם טבלה, בעלה לא חייב קראת. הם לא חייבים קראת רובי. אם לא טבלה, חייב קראת. חייבים קראת. מקווה 40 שעה. טבלה, קשר. פחות, מקווה 40 שעה פחות כפית אחת. טבלה, נשארת מאה כמו שהייתה. מה מבדיל בין גן עדן לגיהנום? חוץ שערה. מה מבדיל בין חוף מעורב לחוף לא מעורב? חוץ שערה. חיצה. גיהנום, גן עדן. הבנת? הכל זה ככה. חמץ? ומצא, איך כותבים חמץ? חט מם צדיק. לשתיהם יש מם צדיק, משטרה צבאית יש בשניהם. מה ההבדל ביניהם? זה חט וזה ה. מה ההבדל בין חט להה? שימו לב, חיבור קטן להה, אתה מרים אותה טיפה למעלה, נהיה חמץ. משהו קטן, זה ההבדל. בין צדיק לרשע, משהו קטן מפריד ביניהם. מחשבה. ושמרתם את המצאות? שמור על המצא. אביד לשימור, תעשה לשימור שלא תגיע לידי חימוץ. אומרים חזל, ושמרתם את המצות, אל תקראו שמרתם את המצות, אלא ושמרתם את המצוות. מצווה הבאה לידך, אל תחמיצן, אל תיתן למצווה להחמיץ. מה זאת אומרת? מה, מצווה חמץ? כן. חמץ זה לעזוב. עוד מעט, עוד מעט. אל תחמיצן. מיד! איך שהגיע לך המצווה, תעשה אותה מיד. דחית? יום שלישי הגיע. יש שיעור. אין, עוד חמש דקות. כלום. כלום וצא. הרבה מקדרגים יקומו לך באמצע הדרך ויפריעו לך. קום! יש לך בלשבת בית כנסת, תפילה, קום! שנייה אחת אתה תחמיץ, אתה מפסיד הכל, רוץ! תבין שיש לך סכנה פה, יש פה מישהו שרוצה להפיל אותך, יצר הרע לא יושן! שלא נתבלבל, הוא לא רוצה שתתפלל! הוא לא רוצה שתשמור טהרת משפחה, הוא לא רוצה שתעשה מצוות, הוא לא רוצה שתשמור שבת, הוא לא רוצה שתניח תפילין, הוא לא רוצה כלום! הוא רוצה שאתה תהיה גוי. אם אתה תמתין, הוא ימצא אותך. כשהוא ימצא אותך, אתה בצרות. שאתה ממהר להגיב? אתם יודעים, תמיד מי שנתן כאן את המכה הראשונה הוא המנצח. אף פעם אל תהיה המתגונן, תהיה המתקיף. אתה רוצה לנצח ביצרה? התקפה. צא לדרך. צריך ללכת? קמים. לא מחכים. יש אנשים לא מברכים ברכת המזון. עוד מעט. עוד מעט. רק שנייה, אני אנוח, אני כבר חוזר. נרדם? אחרי שעתיים, שלוש. וואי, לא בירכתי ברכת המזון. וואי, מי זה וואי? לא קמים. אמרתי פעם למישהו, אמרתי לו, אתה מניח תפילין? אמר לי, לא. אמרתי לו, למה? אמר לי, כל יום אני מבטיח לעצמי שאניח ואני לא מניח. אמרתי לו, זה אין צרה, אלוף העולם זה. כל פעם שאתה בא להניח, הולך מחר. אמרתי, יודע למה לא מצליח? אני אגיד לך למה. כי אתה תמיד אומר, אני אניח, לא עכשיו, עוד מעט. עוד מעט, עוד מעט, עוד מעט, עבר היום. מחר, מחר, עוד מעט, עוד מעט, עוד מעט, מחר. זה השיטה של יצר הרע. שיטה של עמלק. וצא ילחם בעמלק, מחר. מה השיטה של עמלק? מחר. דיאטה מתחילים, כל השמינים. דיאטה מתחילים, ממחר. הוא בא למקרר, רואה סברינה, יש לו בטן, ירחם, השם ישמור ויציל. הוא הולך הביתה, הבטן שלו מגיע חצי שעה לפניו הביתה. אתם יודעים מה שזה? מסכן! יש לו סוכר, יש לו מלח, אבקת כביסה, אקונומיקה, אל תשאל מה יש לו בדם. מה אין לו בפנים? בוא הנה, הרופא אומר לו, תגיד לי עוד מעט, אתה תנשום, אתה תשמע, פססס, אתה תתפוצץ. הלו, תוריד הילוך! אין בעיה, אני אוריד הילוך. בא הביתה, פותח את המקרר, אתה חייב להתחיל דיאטה. פתאום ריח סברינה, חייכת אליו. סברינה, שברי מרנן. היי! יש לה למעלה דובדבן כזה שמחייך אליך. מצווה גדולה להיות בשמחה. ואיך תהיה בשמחה אם לא תאכל משהו מתוק, באמת. זה בשביל הנפש, לנפש, לנשמה. ולברך את השם גם, בורא מיני מזונות. בשביל הברכה. אתה יודע מה? כפית.
זה מתחיל בכפית, ועוד כפית, והוא סיים אותה. זהו, נמאס לי מעצמי, ממחר! זהו. אבל רשעים מלאים חרטות, ומחר עוד פעם, היום זה בסברין, המחר זה הוגה קושית, עם סוכריות של יום הולדת, וכתוב שם מזל טוב. מזל טוב, הבטן שלך גודלת, אח שלי. ומה עכשיו? וואלה, שנים לא טעמתי את ההוגה הזאת, תהיה אימא! לא ישיב ידו מבלע. יאללה. מחר זה יבוא בצורה של משהו אחר. פתאום הביאו קרמבו. הוא דופק 13 כמניין אחד. אני מת על קרמבו. אתה תמות עם הקרמבו בסוף. בטח אתה מת על קרמבו. אתה תסתום לסחת כל העורקים. תרגע! דיאטה מתחילים ממחר. יצרה כל הזמן אומר לך מחר. לא! עכשיו. כאן ועכשיו. אמרתי, אתה רוצה להצליח? אני אגיד לך מה. תחליט החלטה אחת. ממחר אתה מקבל על עצמך שאתה לא יוצא מהבית לעבודה, לא משנה לאן, יתפך העולם, לא יוצא מהבית. הדלת לא נפתחת לפני שאתה מניח תפילין. וואלה! וואלה! רבותיי, בן אדם הזה מניח כל יום תפילין. כי הוא לא דוחה. בצהריים! אין בצהריים. עכשיו. ומי שלא יודע, רבותיי, להלכה, מי שלא ניח תפילין, אסור לו לאכול. אסור לך לאכול. מי שלא נניע לו לא אסור לו לאכול. כל מצווה מדאורייתא, אחרים גזרו עליך, אסור לך לאכול ארוחת קבע, שמא תימשך אחרי הסעודה ותשכח להתפלל, תשכח להניח תפילין, תשכח. הלו, מה אתה עושה? לא יוצאים מהבית בלי תפילין. אחד כזה, רבותיי, שאומר, התהפך העולם, אני עושה את זה, הוא יצליח. התחלת לשחק, נפלת. אברהם אבינו מגיע לנסות. חבר'ה, אל תשחקו עם היצר הרע. תהיו תמיד המתקיפים. לא סתם אברהם אבינו זוכה לגילוי שכינה. וירא אליו השם באלוני ממרא. וירא אליו השם באלוני ממרא. שואלים חזל, למה נגלה אליו דווקא באלוני ממרא? למה בחלקו של ממרא? אלו אברהם אבינו אוהבים שקראו להם ענר אשכול וממרא. והם בעלי ברית אברהם. למה דווקא בחלקו של ממרא? מה זכה ממרא שבחלקו התגלה אליו אברהם אבינו הקדוש ברוך הוא? אומרים חזל, כי הוא שאל אותם שאלה. לא באמת הוא שאל אותם שאלה כדי לדעת מה לעשות, הוא רצה לראות איפה הם אוחזים. בא שאל את ענר, תגיד לי ענר, חברי, ידידי ואחי, השם אמר לי לעשות ברית מילה, ואני בן 99 שנה, אתה יודע, מה אתה אומר, לעשות ברית מילה? מה אמר לו ענר? ראשי תיבות ענר, עינוי נפש רע. מה אתה רוצה לענות את עצמך ומגיד, זה לא בשבילך. תגיד לקדוש ברוך הוא שלבן שלך תעשה. אברהם אבינו אמר, טוב, לך, לך, אהבל. זה, אני רואה שאתה אהבל, אין לך שכל. הלך לאשכול, אמר לו, אשכול, מה אתה אומר? אמר לו, עכשיו חזרת ממלחמה, נלחמת עם ארבעה מלאכים את החמישה. ישמעו שאתה עשית ברית מילה, יבואו יהרגו אותך. אשכול ראשי תיבות, אחי, שונאים כבירים לך. יש לך מלא שונאים, אתה השתגעת? גם זה אהבל. לך. אמרה, מה אתה אומר? אמר לו, מה אני אומר? אתה לא מתבייש? השם הציל אותך מגבשן האש, מאור כסדים, מהמלאכים, ואתה עוד שואל שאלות? לך מהר תעשה דבר השם! ממרא ראשי תיבות מול מהר רופאך אל. בום! אברהם הולך ועושה ברית מילה. לא בגלל שהוא אמר לו, לראות מי זה החברים. השם אומר, אתה ידעת לדבר יפה. אני נגלה לאברהם אבינו בחלקך, אדון ממרא. אבל די כל אחד מאיתנו ידע, לכל דבר יש תשלום. יש אנשים שיודעים לעודד את השני לעשות מצוות, ויש כאלה שיודעים להוריד אותו. תלך לבית כנסת, תפלל מנחה. התפללת שחרית, מספיק. בוא תשב איתנו, מחר תלך. אתה לא מפחד מהקדוש ברוך הוא, לא די שאתה פושע שלא מתפלל? מה אדם יגיד? אני לא מתפלל, אני חילוני. יש כאלה חושבים חילוני, סדודת פטור. למה אתה אומר תפילין? חילוני. תפילין, שבת, חילוני. ציצית, חילוני. תערב משפחה. חילוני. עולה לשמיים, חילוני. שמאלה. המחלקה שלך בצד שמאל, אחי. מה זה הביפול הרוח האלה? אתם יודעים מה אומר הרמב״ם? תקשיבו טוב, הכי מפחיד בעולם. אומר הרמב״ם, ירובעם בן נבט. אתם יודעים מה הוא עשה? הוא העמיד שני העגלים בדן ובאר שבע. לא הרשה לעם ישראל לעלות לרגל. הוא העמיד על זה פרוסדיות. הוא העמיד שוטרים. מי תופסים אותו? עולה לרגל, שוחטים אותו. הוא שם שתי עגלים בדן ובאר שבע שהיו עומדים וצועקים אל אלוהיך ישראל, אשר העלו חמרת מצרים. שם להם שם בר מינן. הוא החטיא את ישראל, על חטאות ירובעם בנבד אשר חטא והחטיא את ישראל. ואומר הרמב״ם, אדם עובד עבודה זרה, מכשיל את הגרבים בעבודה זרה, מונע אותם מלעשות מצוות, ואומר הרמב״ם, דע לך,
שבדין שמיים לא ימלט אף אחד. אפילו ירובעם בן נבט יתבעו אותו בשמיים על נטילת ידיים לסעודה ועל עירוב תבשילין. מה? תראו לעצמכם, לפיד בא לשמיים, למה לא נטלת ידיים? ואיזה נטילת ידיים? אני לא יודעתי. אתה יהודי? היית חייב לטול ידיים לפני הסעודה? עוד לא הגענו לדברים הקשים. רגע, רגע, נרות שבת, למה לא הדלקת? אני הדלקתי נר לנר יצחק רבין. הלו, מחלוע. תגיד, נרות חנוכה הדלקת? אני הדלקתי משואה. הדליק משואה. תגיד, מה עם הטלית שלך? אני הנפתי דגל. כחול לבן. זה צבע שלי. חמודי. אתה כנראה לא מבין את חומרת הדין. אתה הולך לשלם על כל מצווה שלא קיימת בתורית ועל כל עבירה, לא יוותרו לך אפילו על אחד מהם. כך כותב הרמב״ם. אז מה זה תירוצים? אנשים תירוצים, תירוצים, אני חילוני, אני... מה אתה מונע מישהו אחר מלעשות מצוות? לך בר, תפלל, אחי! אני רואה כאלה חילונים. יש כאלה יש להם כבוד. שריך, לך תפלל, לך. יש כאלה גם כן מקדים לעשות. תפלל גם בשבילי. אני אומר להם, אל תדאג, אל תאכל, אני גם יוכל בשבילך. אני אבוא איתך לאולם, שב, אל תזוז, אני מכוון להוציא אותך. תן לי את הקבב שלו, שב, אתה תיגע. אתה תזכור אותי עם המזלג, אתה תוכל אותי, אתה תהיה קניבל, אתה תהיה. מה, פתאום במצוות? תעשה גם בשבילי. תניח תפילין גם בשבילי. מה, איזה... תגיד לה, אתה עובד על הבי על עצמך, אתה צוחק. זה שאתה מעריך תורה זה יפה מאוד, אבל תעריך גם את שלך. הלו, אתה יהודי בדיוק כמוני. פעם הייתי באיזה אזכרה, בא מישהו אומר לי, ועוד הרב, את זה אתה יכול לאכול, את זה אסור לך לאכול. אמרתי לו, ולך? מותר? אני לא דתי. אמרתי לו, מה, אתה צ'רקסי? אתה יהודי או לא? אמרתי, אני יהודי. אז מה אתה אומר לי, מותר לך, אסור לך? מה שמותר לי, מותר לך, מה אסור לי, אסור לך בדיוק אותו דבר. עושה לי, לא. אמרתי, מה זה לא? אתה מעבול, אתה יהודי. הוא היה כאילו גיליתי לו את אמריקה, אתם מבינים? חידשתי לו חידוש. אומר המהרש"א, שגם אתה חייב במצוות. תגיד לי, מה אתה ערבי, סודני, עשו לך ברית מילה, עשו לך בר מצווה, למה? סתם כי אתה יהודי. יקברו אותך יום אחד אחרי 120 בקבורת ישראל, למה? אתה יהודי. יתבעו אותך בדיוק כמו שאותי. אף אחד לא יוותר לך. הקדוש ברוך הוא מוכל וסולח, זה נכון? ותרן? כל האומר הקדוש ברוך הוא ותרן יוותרון בני מאוי. אם ותרו לו את המעיים שלו. אין בטרנות בשמיים. מי שסליחה כן. מי שעושה תשובה, השתבח שמו לעד ימינו פשוטה לקבל שווים, ומה זה סס ושמח לראות את בניו חוזרים הביתה. להגיד שהקדוש ברוך הוא מוותר? חס ושלום. כל אחד מאיתנו אחים יקרים. חייב להבין שאסור לנו להירדם. אסור לנו להירדם, רבותיי. אנחנו שומרי העיר. השומרים האמיתיים זה אנחנו. השומרים האמיתיים זה לומדי התורה. פעם היה חכם אחד דברה מספרת, הגיע לעיר, שאל איפה שומרי העיר? לקחו אותו, הראו לו את כל האלה עם הצבא, עם החרבות והחניתות. אמר להם, זה שומרי העיר. הנה הוא, נטורי קרתא? יש כאלה לא מבין מה זה נטורי קרתא. נטורי קרתא בארמית, שומרי העיר. אמר להם, הנה הוא, אלה, נטורי קרתא, אלה שומרי העיר. הנה הוא, חרובי קרתא, אלה מחריבי העיר. עם זה דוקרים אנשים. תראו לי איפה שומרי העיר. לקחו אותו לבית המדרש, אמר, או, עכשיו אני רואה שומרי העיר. תשמעו מה הגמרא אומרת מסכת מגילה. עיר שאין בה 10 בטלנים, אסור לגור בה. מה? מה זאת אומרת 10 בטלנים? בואי נה, פה יש מלא מקבלים מהבטלה. לא, לא הבנת. עיר שאין בה 10 בטלנים אסור לגור בה. מה זה בטלנים? פרזיטים! דוסים יושבים לומדים גמרא. הבנתם? הגמרא אומרת, אם אין עיר כזאת, אל תגור שם. למה? יכול להיות שאתה תמות מהר. אין מי שישמור עליך. שמעתם מי שומר עלינו? אם לא בריתי יומם ולילה חוקות שמיים והארץ לא שמתי. הגלובס לא יכול להמשיך להסתובב אם לא מלמדים תורה פה. הזוהר הקדוש אומר, ודרך אגב המדע לא ידע את זה, זה היה כתוב בזוהר, ועד שהם גילו את זה הם אמרו, וואו! הם מפגרים אחרי התורה הרבה, הזוהר אומר, דע לך, כדור הארץ, בצד אחד יש אור, יום, בצד אחד לילה. ולמה עשה את זה הקדוש ברוך הוא? כדי שלא ייפסק כל התורה בעולם. כשלאלה יום,
אז הם לומדים תורה, בינתיים אלה יושנים. אז אלה משלימים את הזמן. בשביל זה השם עשה את זה. שמעתם? זה המטרה. שתמיד יהיה מי שילמד תורה. למה אם כולם ישנו, העולם הולך פייפן. אנשים חושבים, אני שר האוצר, אתה יכול להביא אוצר, אתה יכול להביא אוצרות, אתה יכול לחטט באף שלך להביא אוצרות. אתה יכול להביא איזה אוצר אתה מביא, אתה מביא שר הצר, שר הצרות אתה אולי. והוא בא, אני שר הביטחון, עוד ביטחון כמוך ועבדנו, איזה ביטחון הבאת? תראו לי ביטחון. מישהו יכול להיות גבר, להסתובב שהוא רוצה היום? היום בירושלים זרקו בלוקים, אבנים, פיצצו מכוניות, זרקו בלוק ענק על אוטובוס. בית משוגעים מה שנעשה פה. תגידו לי רבותיי, מישהו יכול להגיד, מאיזה ביטחון, על איזה ביטחון מדברים פה? הלו. לא ינום ולא ישן שומר ישראל. איי, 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 תדעו לכם. אם אדוני לא ישמור עיר, שב שקד שומר, אומר דוד המלך. כשהשומר ישמור עד מחר, אם השם לא שומר, לך הביתה. תבנה בתים עד מחר, אם השם לא יבנה בית, שב עמלו בונב בו. תבנה כמה שאתה רוצה. לא ילך. צריכים סייעתא דשמיא. סייעתא דשמיא באה מהתורה. לכן, כולנו יחד בעזרת השם, אחים יקרים, אחיות, אחים, כולנו בני איש אחד אנחנו, כולנו משפחה אחת, יהודים, משפחה אחת גדולה, וכל אחד צריך לדאוג, לא רק לעצמו, גם לאחר, כמו שאברהם אבינו גילה אחריות, כולנו נגלה אחריות. נשתדל לחזק עוד ועוד בעזרת השם יתברך, בזכות זה בעזרת השם באמת נזכה לגאולה שלמה. בבריאות איתנה, שהשם יסלק מאיתנו כל צער וכל מכאוב, כל נגע וכל חולי ומחלה. נזכה לגאולה שלמה בקרוב, אמן, כן יהי רצון, חזקו ואמצו.